אם תבדוק את חשבון הטלפון שלך, תגלה על מה מחייבים אותך. על דמי מנוי, על ביטוח, על טאקולי, אחריות, שיחה מזורה, סחירת טלפון לחול. אורנג' חושבת אחרת. לכן ברשת אורנג' תהנה מכל השירותים, אבל תשלם רק בעבור זמן האוויר שבו דיברת. העתיד נשמע מצוין. העתיד נשמע אורנג'. אורנג' מציגה לראשונה בישראל תוכנית אורנג' משפחה. אורנג' מבינה שחשוב לכם מאוד לשמור על קשר בין בני המשפחה. לכן, בתוכנית אורנג' משפחה תהנו מתעריף מיוחד. כל 10 דקות שיחה בארץ בין בני המשפחה מחושבות כדקה אחת בלבד. בנוסף, תהנו ממגוון הטבות בלעדיות. אז תשמרו על קשר. העתיד נשמע מצוין. העתיד נשמע אורנג'.